אבא יקר, שנה שלמה שאתה לא איתנו, והגעגועים שוטפים אותנו. השנה שחלפה הייתה שנת אבל, לנו ולכל עם ישראל. כחודש לפני שהלכת לעולמים, פרצה מלחמה ותקפו אותנו האויבים. שכבת בבית חולים בחדרים ממוגנים. אמרת שישראל חזקה בכל אחד מהימים, כי יש לנו את היושב במרומים שמגן עלינו דורות רבים. אמרת גם שישראל תכה חזק את האויבים, ושיהיו לנו ניסים גלויים. למרות שזכית לאריכות ימים, ובשיבה טובה הלכת לעולמים, קשה לנו לכל אחד מהצאצאים, כי אתה חסר לנו בכל אחד מן הימים. היית אבא וסבא למופת, מלא אהבה, תמיד מברך, מחבק. אהבת להצחיק ואפילו להתחפש. סבא כמוך לכולם נאחל. אהבת את כל הנכדים והנינים, את כל הכלות ואת כל החתנים. אהבת את כל האחיינים ואת כל המחותנים, אפילו את בעל המכולת ואת כל השכנים. כולם יזכרו אותך לעולמי עולמים. השארת חוויות וזיכרונות יפים. מעולם לא פגעת באנשים. אתה דמות להערצה לאנשים רבים. היית איש צדיק, תמים וענב, אדם עם שלווה ורוגע על פניו. נעים הליכות ועדין בדיבור. חזן, פייטן ושליח ציבור. היית אדם אהוב על הבריות. אנו בטוחים שיזכרו אותך לדורי דורות. עשר שנים מאז שנפרדת מאמנו היקרה. בכל יום ויום הרגשת בחסרונה. חייתם באושר ואהבה 60 שנה, והייתה לכם זוגיות לדוגמה. טיילתם בעולם, היו לכם שמחות וימים יפים, וכעת אתם שוב יחד לעולמי עולמים. בגיל 17 סבא ישעיהו נפטר כאשר ראשו על ידיך, ככה פתאום. טרגדיה שהשפיעה עליך עד יומך האחרון. הוא עזב אישה ו3 ילדים צעירים ולא נשואים. ובגורלך נפלה הזכות למלא את תפקידו עם המון געגועים. פרנסת בכבוד, עשית אירועים, קנית בית ונכנסת לברית הנישואין. היית קשור מאוד לאביך. הערצת אותו בכל מאודך. כל השנים דיברת עליו. עד שעצמת את העיניים, סיפרת לנו עליו. וסוף סוף אתם שוב יחד עכשיו. כל חייך דבקת בתורה ובתפילות, שירה וזמרה, בחגים ובשבתות. איזה, כזה? למי יש את הבית הכי גדול? שוב. פה אתה עושה? רגע. כולם להקשיב. זה הבית הכי שאני מכירה. לא, ילדים, אני מבקש. דקה וחצי שקל. איפה נועם? ברוך אתה אדוני אלוהינו מלך העולם אשר קדשנו במשפטו ושלום להדליק נר חנוכה. ברוך אתה אדוני אלוהינו מלך העולם שעשה ניסים לאבותינו בימים ההם בזמן הזה.
פיוטי מגילת אסתר היו פיוטים אהובים עליך, ותמיד ידעת שזו המומחיות שלך. חלמת שהנכדים והנינים ימשיכו את דרכך, והיום כשהם גדלו וקוראים את המגילה, ציבור שלם מקשיב ושומע בפליאה. הם למדו ממך את כל הניגונים וירשו ממך את קולך הנעים. כך גם בשבתות ובחגים, סביב שולחן שבת את ניגוניך הם שרים. היום פיוטיך פורסמו לכולם, ובאינטרנט יכולים לשמוע וללמוד כל יהודי העולם. אבא יקר, היית איש האוהב את הבריות, וקיבלת את הבאים בסבר פנים יפות. היית האדם השמח בחלקו, שלא מבקש דבר למען עצמו. הייתה לך ענווה, שפע פנימי ורוחני, אדם עם רוגע והמון המון שקט פנימי. ידיך היו תמיד על ראשם של הבאים, שלחת כל איש לדרכו, בברכת הצלחה בחיים ובברכת האלוקים. זה מה שאהבת לעשות, לברך, לתת, להשכין שלום, ולתת לכל אחד תקווה וחלום. כל חייך שמרת על הבריאות. עשית הליכה, כושר, האוכל שלך היה מדוד. הקפדת לנוח כל יום בשעה קבועה. וכמובן סדר התרופות לעולם לא השתנה. למרות שסבלת בחודשים האחרונים, נלחמת בכוח בכל אחד מהימים. בעיקר לתת לנו תקווה לילדים ולנכדים שהקיפו את מיטתך עד הרגעים האחרונים. אבא יקר, נוח על משכבך בשלום במרומים, ותחת כיסא הכבוד ברך את עם ישראל לשלום ולימים שקטים. הסרט לעילוי נשמת מור אבינו, מישאל בן פרחה וישעיהו יגודייב, יהי זכרו ברוך. מרדכי יצא מלפני המלך בלבוש מלכות תכלת וחור ותרד זו גדולה ותגריך בסבר גמון והעיר שושן וסמכה